חברים, מה שלומכם? ברוכים הבאים. היום אני רוצה להציג לכם את הסדרות החדשות והמודולריות של הרוביקון. את הרוביקון אתם כבר מכירים, אנחנו עם הרבה מאוד נתחי שוק בזמן מאוד קצר, והחלטנו להוסיף עוד יחידות מודולריות. אז מה יש לנו כאן למעשה? יחידת קיור, יחידת פלנג'ה ויחידה של קירת גז, ממש כמו בתוך המטבח בבית, רק בחוץ, וכמובן שאפשר לשלב את גרילי הגז של רוביקון. במקרה הזה אנחנו רואים את הרוביקון 3, אפשר לשים רוביקון 4, את כל הסדרות של הרוביקון עם הקירה של האינפרה אדום, רוביקון 2. חשוב לציין שאפשר גם להחליט אם רוצים לקחת רק גריל של רוביקון ולקחת אותו רק עם הקיור או רק עם היחידת פלנג'ה וקירה. מי שרוצה אפשר גם לשלב מצד ימין, פשוט מפרקים ומורידים את המדף, ככה שלמעשה אנחנו עדיין שומרים על המחירים המאוד אטרקטיביים, ואפשר לקחת מטבח מודולרי, כיפי, מפנק, במחיר מאוד מאוד אטרקטיבי. גם למי שיש רוביקון מפעם קודמת, הוא יכול פשוט לקנות את הקירה או את הפלנג'ה ולהוסיף את זה למה שהוא קנה בעבר. אז חברים, אני מזמין אתכם לבוא ולהתרשם, להתייעץ עם המומחים ולבחור את היחידת רוביקון המודולרית שמתאימה לצרכים שלכם. נתראה.